דרך ארץ לפני הכל. שיהיו בני אדם טובים לפני שיהיו מלומדים. זהו הכלל הראשון שלי בחינוך. התלמידים שלי לומדים דרך התנסות מעשית וגם דרך צבירת ידע בכיתה. אני בטוחה שאם בעבר מורה היה יכול ללמד מתוקף מעמדו והידע שלו, היום מורה חייב להפתיע, לרגש ולחדש. בשבוע הדמוקרטיה, ארגנו הפגנה נגד התלבושת האחידה. הייתה הפגנה מטורפת, שסחפה אחריה את הורי התלמידים ואת כל תלמידי בית הספר. היו תופים, היו שלטים, חגיגה דמוקרטית. עמדתי שם והיו לי דמעות בעיניים. אני, במערכת החינוך, בשביל להוביל את התלמידים להיות הגרסה הטובה ביותר של עצמם, ותמיד לזכור, אנחנו בני אדם לפני שאנחנו מורים. הסתדרות המורים, הבית של עובדי ההוראה. לפרטים נוספים, היכנסו לאתר.